לסבול עם זה יותר. אי אפשר! די, הם מעצבנים אותי! שידקו! הלו, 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 להירגע שם בבקשה. לא! אני לא ארגע! רגע. סליחה, רגע. קודם כל רגע. אחר כך... תראה, אני מבין שקשה לך עם הלכלוך, אבל אנחנו לא יכולים כל היום לנקות. אתה מבין? אי אפשר כל יום גם לנקות. ובטח לא כל שבוע. ובטח לא שאני אצטרך גם לעשות את זה בסוף. אתה תרצה לעשות פה תורנות, ותרצה שנשטוף, ונרים את כל הדברים, ולא נדרוך בחדר, ונצטרך לשבת בחוץ שעות. בגלל ש... אז לא, במקום כל הבלאגן הזה והאבק שנכנס לאף כשמתחילים לנקות אותו, עדיף שישאר ככה וזהו. שנים כבר זה נשאר ככה. לא צריך פתאום להגיע איזה אחד חדש ולעשות פה בלאגן. אז בבקשה, זהו, נגמר הדיון, לך הביתה, לך לישון, כבר מאוחר מאוד, עוד רגע שבת, וזהו, שלום, אבל... שלום, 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 נגמר, שלום, זהו, שלום, שלום, נגמר. אבל... זהו, זהו, תנשום, רגע, קודם כל תנשום. יופי, עוד לנשום. יופי, תודה, ביי. זה זורם. אבל אי אפשר לנשום עם כל האבק פה. עוד פעם אתה מתחיל, עוד פעם, אני שמעתי את זה. גם כשאמרת את זה מאחורי החדר, בתוך השמיכה, הגיע עד אליי הקול הזה, והוא מאוד מפריע למנוחתי. מה, אבל... מה הוא רוצה? אני בסך הכל קצת התלונתי. אני לא יכול לסבול חדר ככה, כזה ומולגן. אני לא יכול. אני לא מצא שום דבר. הכל אבק. אי אפשר לחיות ככה. אם אתה לא יכול, אז תלך, עזוב אותי. מה אתה רוצה, לחנך אותי? רק אתמול הגעת וכבר כולם צריכים לעשות כל מה שאתה רוצה. די, לך מפה, תעבור לחדר אחר. זהו, שלום, לך תנשום בחוץ. ביי. טוב, אני אקח את הדברים שלי. אבל עוד פעם האדום הוא תמיד התוקף, ותמיד מי שביד שלך, גם אם הוא כחול, גם אם הוא צהוב ומותקף, נו, מה יהיה? אולי תחליפו? שוב החדר מבולגן. אמרתי להם לסדר. למה הם לא יכולים להקשיב לי פעם אחת? כבר שלוש שבועות אנחנו בחדר הזה. אפילו פעם אחת הם לא סידרו אותו. פעם אחת. אני הולך לקחת מטאטא, לזרוק הכל לפח. אתה צועק? אני הולך לזרוק הכל לפח. אתה לא יודע שאני מפחד שצועקים? אני יכול לדבר גם בשקט. אבל אני הולך עכשיו... טוב, אני הולך, תקרא לי שאתה גומר לצעוק, טוב, ביי. לאסוף את כל הדברים עם התתה ולזרוק אותם לפח. אתה רוצה? אם ככה אתם מבינים, ככה זה מה שאני אעשה. יופי, גמרת לדבר? גמרת לדבר, תודה. לא, אני לא גמרתי. אני רק מתחיל, אני הולך עכשיו לקחת את המטאטה. לא, אני לא יכול לא להיות התוקף, אני חייב להיות הקשוח. עד שם. לא, תקשיב. דבר מה שאתה רוצה. יופי. אני עכשיו לא... אז תקשיב. אני נורא מסכן, ולמה סוללה מעברת? מה שאתה רוצה, אני מטאטא פה עכשיו. כל הדברים מהריצה, לפח. לא, בבקשה, לא. זה המספיק שקיבלתי מדודה שושנה. אתה לא רוצה? זה המבק שבא בחלום עליי לשמי. אז אני אשים הכל בארון שלך. לא. הארון שלי כל כך רגיש, כל כך אסתטי, כל כך סטרילי. אני אשים הכל בפח שלך. אסור לגעת בו. לא, לא משנה. אתה לא רוצה? אני יכול לקחת הכל לפח. אתה מתעקש לשמור את זה? תשמור את זה בארון שלך, או על המיטה שלך. אתה נורא קשוח כזה. תגיד לי, מי למדת לדבר ככה? אולי ממני, אה? כן, רק שיחות תעזור פה. רק שיחות תעזור פה. במקרה שלך, אין מה לעשות. במקרה שלך, אין מה לעשות. אז אני חוזר את שיחות! לא התאמדת עם היד שלך! תעזור את הפח! אמרתי לך כבר לפני שלוש שבועות לצאת מהחדר הזה! די! לך מפה! לך מפה! סיימת לצעוק? אתה שוב מתחיל! סיימת לצעוק? די!
לא עוזר לי כלום! לא עוזר לי! אני לא יכול להיפטר ממך, אתה כזה! נקת! נקת! די! לך מפה! בסוף אני אלך מפה! אני אלך מפה! אני אלך, אבל אתם עוד תתגעגעו אליי. לא נתגעגע, לא! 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 אני הולך לפניך! אני הולך! אני לא יכול יותר לסבול את הגעגועים האלה! לך! ביי! ביי ודי! להתראות. איי, כמה עצבים זה עושה לי. למרות שאני שולט במצב. נמאס לי כבר לצעוק. נמאס לי. להיות זה שצועק על כולם, שמכריח את כולם לעשות מה שאני רוצה. הם לא מבינים שגם לי זה לא כיף. גם לי זה לא נחמד. פטאפ פטאם, פטאפ פטאם. פטאפ פטאם, פטאפ פטאם. פטאפ פטאם, פטאפ פטאם. פטאפ פטאם. איזה כיף בחדר שלכם, יואו! שערים! וזה, ולא צריך לסדר כל הזמן, ולא צריך לזה, ואפשר לבלגן, ואפשר לעשות פה מה שרוצים, ואפשר לשיר תמיד, באמצע הלילה גם, ואפשר לעשות פה מלא בלגן, ולזרוק הכל על הרצפה, שיוו, כזה כיף פה, איזה תותח אתה אחי, שיוו, מה זה גב גבר, שיוו, פלה פלה פלה, פלה פתם, פלה פתם, פלה פתם, פלה פתם. לא יודע, לא כל כך נעים לי פה בחדר. משהו פה קצת... בוא נגע, אתה מתחיל עכשיו להתבחן לי? לא... באתי לפה כי אתם חדר של אנשים קשוחים ורציניים, שיכולים לעשות מה שרוצים. מה פתאום אתה מתחיל עכשיו עם תחנונים? תדבר כמו גבר! אני לא מתבחן, תשמע, תראה, רק רציתי להגיד. שבאת קצת מבולגן פה, לא נעים? מה? גם אתה עם סדר? גם אתה מתחיל להשאיר אותי? תפסיקו כבר כולכם! די! די, וביי! מה כבר אמרתי? רק רציתי שמיקח את הגרביים שלו מהשם. לא, לא, לא! לא, לא, לא! לא, לא, לא! די, וביי! ויתתה את המון תכניס. לא! די! תלך תדבר עם החבר שלך, הזה מהחדר הקודם. הוא גם מאותו סוג. הוא נראה לי מתאים ל... מי, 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 שלך. ביי, ודי! ודי, וביי, ודי, ודי, וביי, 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 וביי. נראה לי אנשים כאלה צריך לשים בחדר לבד עם כל הבלגן שלי ולחיות עם אנשים נורמליים. זהו. לא! לא רוצה! לא רוצה לבד! לא רוצה! לא! אני רוצה שיהיה מבולגן ביחד! שיהיה... אוף. פתם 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 פתם. זה השיר שלי! לקחתם לי את השיר! לא! בואנה, איזה כיף שהצטרפתם אלינו. אתם כל הזמן מסדרים ובודקים את הרגליים לפני שאתם נכנסים, שלא לעשות בוץ ועקבות ומשותפים כל שבוע. איזה כיף עכשיו בחדר ביחד. כן, נכון, ממש כיף. אה? איזה כיף להיות מסודר. די! אני הולך מהמקום הזה. לא רוצה להיות פה בכלל. לא בחדר הזה, ולא בחדר הזה, ולא בחדר לבד. אני נמצא לי מקום אחר, מקום שבו אנשים יאהבו אותי ויסכימו לקבל אותי איך שאני! איך שאני! לא משנה איך אני אהיה! הם יקבלו אותי! די! וביי! וזהו!